כל אחד יכול להתקשר ישירות אלינו. אנחנו לא חייבים לעבוד רק עם הנציגויות, אנחנו עורכי דין של כל אחד ואחד מכם. בחזון שלנו אנחנו רוצים לייצר לכם סביבה עירונית נגישה ברמת הולכי הרגל, עשירה בחוויות, לחזק את הקהילה ולשמור על הטבע העירוני שיש במתחם. אפשר להיות פה תכנון, באמת, תכנון מטריף, חשיבה באמת על המון דברים מבחינה תכנונית. הסרט שהוקרן פה של התכנון, הדברים האלה, דברים כמו שאמרתי, כבר היו בוועדה מחוזית בפרה-רולינג ראשוני, ויבואו לידי ביטוי בתכנון שנראה לכם.